כדור עם פוארס, 9 שניות לסיום, הזריקה של פארקר והכדור נכנס. 77-75, זהו קורצ'יאני מן הצד השני לפנט לשלוש, הכדור הזה נכנס. 78-77 לטאו ויטוריה, שנייה אחת, 2 עשיריות לסיום, פארקר עכשיו עם הזריקה האחרונה, טאו ויטוריה ניצחה את מכבי תל אביב. סנסציה אדירה כאן ביד אליהו, הפעם היחידה במשחק שטאו ויטוריה מובילה עם הזריקה האחרונה של פנט שמקנה לקבוצה הבסקית את הניצחון הזה על מכבי תל אביב. 78-77, הפסד כזה מעולם מכבי תל אביב לא חוותה כאן ביד אליהו, כאשר הקבוצה המנצחת, האורחת, מובילה בפעם הראשונה במשחק עם הזריקה האחרונה במשחק. שמה,